כל תנועה גדולה באנושות זקוקה לספר יסוד, ספר המסביר מהו החזון של אותה התנועה. אנו היום נתונים בעיצומה של המהפכה של תורת בני נוח. תורת בני נוח זקוקה לספר שיבאר את יסודותיה של תורת בני נוח, גם היסודות הרוחניים, המטאפיזיים, הדתיים, וגם היסודות הפרקטיים, וצריך להסביר את זה בשפה גם של התרבות הכללית וגם בשפה של בית המדרש היהודי. לשם כך אנחנו בימים אלה עסוקים בכתיבת ספר המיועד בחלקו עבור הקורא המשכיל או הקורא הפשוט בעולם כולו, וגם עבור מלומדים יהודים המעוניינים להעמיק את הבנתם התורנית, התלמודית, בעניינה של תורת בני נוח. ספר זה אמור להיות ספר מקיף, גדול, שימצא בכל הספריות החשובות בעולם, ובוודאי בספריותיהם של בני נוח בעולם כולו.